יש לך כבר סימניה, אבל בזעיר אין בין. אבל בין זעיר, וזה פירוש פרקה. כן, אבל בזעיר אין בין. ארבע שורות מלמעלה, כן, יש לך סימניה גם, אתה בדיוק יש דבר שמונעת. אומר רבנו בסייעתא דשמיא, התורה כף עלה באמצע עוד קטן ת', אבל בזעיר אין בין. פנים קטנות, חוכמות של האדם, שהאדם יכול להשיג אותם. טוב, אני קצת צריך, אם לא, היית אתמול. ספרי דיסיון אומר, תסתכל את ההתחלה. עתיקה תמיר, סתום, זה תמון וסתום. זה עירה דאן פין, התגליה ולא התגליה. קצת. קצת פנים מתגלה ולא מתגלה. עתיקה זה בחינת המקיפין, המסביר רבינו. זה מקיפין. זה דבר שלא לא משיגים. אתה זוכר, מקיפין ופנימי. מקיף אותך, אני לא מבין, אני לא מבין, אני לא מבין. מקיף אותך. אתה צריך את, את מה שאתה לא מבין ומה שאתה לא משיג, להכניס את זה בפנים. אז הוא אומר. אז הוא אומר, עכשיו הגענו, אבל בזעיר אנפין, חוכמות של האדם שאדם יכול להשיג אותם. יש, יש דברים קטנים, כן? יחסית. כל אחד אצלו זה יחסי. אמרנו כמה פעמים. המקיף של זה, זה פנימי של זה, והמקיף של זה, זה פנימי של זה, וכן על זה הדרך. גם בהם יש פנימי ומקיף. גם בהם יש פנימי ומקיף. בכל נקודה יש פנימי ומקיף. וכל אחד לפי בחינתו יש לו פנימי ומקיף. מה שכבר הבנת וברור לך, פה הקדוש ברוך הוא, ברור לי. עוד לא, עוד לא, עוד הסקתי את הקדוש ברוך הוא, עוד לא הסקתי. אז זה מקיף אותו. אבל יש דברים שברורים. דוגמה במצוות, יש מצוות ברורים. נגיד, כלליות שבת, ברור שאני צריך לשמור. פנימיות שבת, קשה לי להיות שמח. לשיר שירי קודש, לא להעיר, לא להתעצבן בשבת, להיות רק שמח, דרגות, לנצל בתורה, לנצל בתפילה, דרגות. אז יש פנימי ויש מקיף. אחר כך ברוך השם התקדמתי, מה שהיה מקיף אותי נהיה לי לפנימי, ולא אדם מתבונן בכל דבר ודבר. דרך אגב, רציתי להגיד, היום מתחילים דף היומי, דף עין זין, עין זין, עבודה זרה. אתמול סיימו כל העולם כולו דף מסכת שבועות. שמחה מאוד גדולה, ראש חודש, התחדשות. התחדשות. מתחילים מסכת עבודה זרה. אני מסיים יבמות עכשיו. בימים האלה. פרק אחרון. נו. מה זה רבנו? נו, תגיד, תגיד רבנו, מה? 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 אם לא רבנו, איפה היינו? מישהו אמר לי, הוא קרא רק בספר מראש, ככה תיקון שובבים, חג פרקי משניות, כל יום. הוא אמר, לפחות בשובבים, אברך. והתמיד בזה. יום אחד קרא, לא הספיק, היה כנראה טעות, קרא בלילה עד שלוש, לפנות בוקר. התחיל מאוחר. אתה יודע, כשאתה קורא בלילה, מה שלוקח לך בשעה, לוקח לך שלוש שעות. נרדם, אני, זה בדוק. מה לעשות? ככה. אני יודע, ככה. הוא אמר, כל כך הוא היה חלש, הוא הלך לשירותים להתפנות, התמוטט. נפל, ראיתי אותו עם כחול בעין. ואני יודע, זה יצא, אני לא אעזוב. תראה כדי כך. אמרתי לו, בני יודע, אני אביא לו סט של זה, אולי... שיהיה קל לו, תתחיל כבר מהבוקר, מה הרבה, מה ראש אומר, אתה מחכה עד 12 בלילה. אם היה לך משנות בכיס, משנה, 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 פרק, פרק, אתה לא מרגיש. בצהריים, קליקת ערב מקסימום, אתה גומר, לא יודע, מיוחד אברך, חברותה הלך פה לשירותים, הלך להכין כוס קפה, היה לו טלפון, חס וחלילה, קורא. זה ככה, זה ככה, בעשרה. כמה אפשר ללמוד בעשרה? כמה בעשרה אפשר ללמוד?
אבל צריך שיהיה לך בכיס, בסקית, בתיק, תמיד משהו. סדר פה, סדר זה, סדר זה, סדר זה. את כל אחד בונה לעצמו. אבל תראה, אני רוצה לחזק, מה העניין רבינו? אמר מילה אחת, תיקון, חי פקעים שניות. נתן לי את זה תיקון לרבי נתן, שחמי, אבא שלו התעצבן. הבן שלי, תמיד חכם, בקי בשס, עם תוספותים. יש כאלה ידידים ש... עם תוספותים בעל פה. אתה נותן לו כמו איזה זקן, אז היה חברת משניות, זקנים, קוראים משניות. כמו המרוקאים הזקנים יושבים, לא יודעים מה קוראים, מה לא משנה, העיקר לומדים, זה חשוב מאוד. אתה נותן לו תיקון. רבי נתן לא הסתכל שום דבר, אני קורא חייפים. אשרי מי שתוחב את ראשו. אשרי מי שתוחב את ראשו. אין עבוד היום, יש גשם. אני עובד, כן, אני מחשיב. מה אתה עובד? אי אפשר לעבוד.